מרחב כמתנדב, והיה ממש עתיד להיות כבר ראש צוות. ב8 באוקטובר הייתה לנו ישיבה, פגישת עבודה ראשונה, ביום שלישי באותו שבוע, ביום שני באותו שבוע. הוא היה מפקד צוות בלוטר. תכף אתי פה איתנו בטלפון. אתי? את שומעת אותנו? אני מנסה פשוט לחבר אותך לבלוטוס, כאילו לאיזשהו... אתי זו אמא של סגי, והיא תכף תספר לנו קצת גם על היום עצמו, ובכלל אולי אפילו גם על סגי. אנחנו עצובים, כואבים מאוד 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 את פתאום, מתגעגעים עליו מאוד. ונתנאל, תמשיך אותי. אני ככה קצת בהתרגשות, נקרא לזה גם סערת רגשות. סגי הכרתי כמתנדב, כמנחה, ואחרי ששמעתי שהוא בכלל נהדר, ואחרי זה עד ששימתו שהוא נהרג, את ההלוויה ואת השבעה עצמה פספסתי עם כל הבלגן שהיה. זאת אומרת, הודיעו תאריך מסוים ואז אמרו שזה נדחה, וחיכיתי לעדכון ופשוט התפספס עם כל הבלגן שהיה שם. ומאז שככה, אני לא יודע להגיד מה, אבל איזשהו רצון פנימי עמוק שלי, מהרגע ששמעתי שכבר הייתה קבורה והוא נפטר, אני אומר קדיש על סגי כל יום, בעצם 3 תפילות ביום. ושבוע שעבר פתאום נפל לי האסימון שהיום זה היום האחרון של הקדיש. זה לא היה מתוכנן מראש, היום זה היום האחרון. לא יודע, צירוף מקרים, הסיטואציה שפשוט אנחנו נמצאים פה במקום שסגי נהרג, ולהגיד קדיש אחרון. לא יודע, אין לי מילים לתאר את ההרגשה. סגי הולך איתי יום יום, הילדים שלי מכירים אותו, מכירים את הסיפור, למדנו עליו קצת. אני הכרתי את סגי בהתנדבות, אבל לא מעבר בחיים, אבל ראינו סרטונים עליו, ראינו דברים, וסגי מאוד מאוד נוכח איתי בשנה האחרונה. ונגיד עכשיו קדיש במקום שסגי נהרג. כן. את רוצה? אתי, את שומעת אותנו? כן. רוצה להגיד מילה לפני נתנאל או אחרי? חושבים שאני אספר לכם על זה? רק שנייה נט. כן, אתי, אנחנו פשוט לא הבאנו פה... ממש בשקט, ונקווה שנצליח לשמוע. קודם כל בוקר טוב לכולכם, ותודה ענקית על המחווה המרגשת. לשמוע אתכם מרחוק, לשמוע מרחוק את הקדיש ליד המקום שבו הוא נהרג, זה ממש ממש מרגש. סגי היה פעיל בפעמונים, אבל הוא היה פעיל בעוד המון פעילויות חברתיות. משחר ילדותו הוא נרתם לעשייה למען החברה, למען הקהילה. הוא לקח חלק פעיל במועצת הנוער, בפרס הנוער, בכמה תנועות נוער שהוא היה בהם במקביל. הוא היה יושב ראש מועצת התלמידים, הוא נסע גם להתנדב אחרי שנת השירות שלו במקסיקו. באמת זה בן אדם שהיה מוכוון למען עשייה למען החברה, והוא באמת זכה להמון תעודות הערכה והוקרה והצטיינות. הוא קיבל גם את פרס רמון, שזה פרס על שם אילן ואסף רמון, למצטיינים גם בלימודים וגם בתרומה החברתית שלהם. בכל מה שהוא עשה הוא הצטיין. הוא היה נגן מצטיין, ניגן בפסנתר, הוא היה קצין מצטיין, סטודנט מצטיין. מחט, באמת מחט צורפה במשך כל החיים שלו.
חתיך הורס גם. ביום הארור הזה דיברתי איתו בשעה 8 בבוקר, שמענו את האזעקות, הוא גר בהרצליה, אני גרתי אז ברעננה. זאת הייתה שיחת חולין רגילה. שגיא אף פעם לא רצה להדאיג אותי. והסתיימה השיחה, ואז הסתבר שהוא פשוט יצא מהבית כמו רוח שערה לעבר הבסיס. והוא לא אמר לי על כך בשיחה. בדרך לבסיס הוא דיבר עם החיילים שלו, אף אחד כמובן לא קרא לו, לא צו 8, לא שום דבר. הוא מתקשר לחיילים שלו לשאול רק אם הם זמינים, כדי לדעת מי נמצא, מי לא נמצא, וכשהם הבינו שהוא בדרך למתקן אדם, הם אמרו לו שהם מתייצבים יחד איתו. חבורה של באמת, אין לי מילים איך לתאר את החיילים המדהימים האלה, שבאמת עזבו את הכל והגיעו כדי לעזור במה שהם יכולים לתושבים שם בעוטף. הם הגיעו לבסיס, כמובן ששום דבר לא הפין אותם לקראת היום הנוראי הזה. לא היה ציוד, לא היו אוטובוסים שיקחו אותם, והם יצאו באמת עם המינימום שהיה. לדוגמה, לשגיא לא היה את כל הציוד שלו, לא היה לו בכלל את אמר"ל לילה. המטרה הייתה להגיע כמה שיותר מוקדם ולעזור שם לתושבים. אני מדברת עם שגיא במשך היום, והוא עדיין דבק בזה שהוא לא רוצה להדאיג אותי, והוא מספר, אני ידעתי שהוא גויס למילואים מהבן זוג שלו, שהתקשר אליי בשעה 10:30 ואמר לי ששגיא יצא למתקן אדם, וגם לא קראו למילואים, ופשוט הוא מביא לי את הכלבה כדי לשמור עליה. ואז אני מתקשרת לשגיא ושואלת אותו מה קורה. הוא אומר לי, אל תדאגי, אנחנו פה רק בבסיס. ואחר כך אני מדברת איתו שוב, אחרי שאני גם נחשפת לזוועות שמשדרים לנו בטלוויזיה. אני אומרת לו, שגיא, אתם יודעים מה שקורה שם בדרום? אתם מודעים לזה? כי אני ידעתי שזאת פעילות שהם לא התאמנו לפעילות בסדר גודל שכזה, אבל הם היו מוכוונים לשחרר חטופים ולטפל באירועים דומים לאלה שהיו. והוא אמר, ואז שוב הוא מנסה להתחמק, וזה רק הסדירניקים יהיו, ולוקח זמן עד שהם מתארגנים, עד שבסופו של דבר אני מבינה שהוא כבר בדרך לדרום. ואני אומרת לו, טוב, אז רק תגיד לי, איפה אתה? אתה בבארי, אתה בכפר עזה? והוא אמר לי שזה לא משנה, שאין לי מה לדאור, הכל בסדר איתו. אמרתי לו, לא, אני אדאג יותר אם אני לא יודע איפה אתה, כי אם יגידו שקרה משהו בכפר עזה ואתה בבארי, אז אני גם אדאג. ואז הוא מתרצב והוא אומר לי שהוא בבארי. הם הגיעו בשעה 6:20, ולמרות שהם שמעו את הדיווחים ובגדול על מה שקורה שם, שום דבר לא הכין אותם לזוועות שהם נגלו לעיניהם כשהם ירדו מהאוטובוסים. הוא הגיע לשם, הוא אסף את החיילים שלו, והוא אמר להם שזאת מלחמת קיום, זאת מלחמה על הבית, ויש להילחם עד חורמה. ובאמת זה מה שהיה. הם היו חדורי מוטיבציה גם לשחרר את התושבים מהבתים, וגם כמה שאפשר להילחם במחבלים שמסביב. הם עברו שם בית. אחרי הבית הרביעי נהרג המפקד הנוסף שהיה איתו, עם חייל נוסף ועוד כמה חיילים נפגעו. הבנתי שמה שקרה זה שנכנס הכלב
בגלל כנראה העשן שהיה וכל הסיטואציה, הוא לא הצליח לזהות את המטען, ואז אוי, תמשיך. כולנו פה כן, מרותקים. נכנסו החיילים ואז המטען התפוצץ והם נפגעו. שואלת סגי, אחרי שמפנים את החיילים שנפגעו, המ"פ שואל את סגי, מה איתך? אז הוא אומר, מה זאת אומרת? זה בכלל לא רלוונטי מה איתי. אנחנו הולכים ואנחנו עושים את הכי טוב שאנחנו יכולים. המ"פ מספר שמה שהוא אמר לו חיזק אותו ונתן לו ביטחון, וגם החיילים שלו אומרים שסגי היה פעל בקור רוח. הוא התייחס לפעילות כאילו מדובר בעוד תרגיל. הוא היה מלא בביטחון עצמי, והוא הטרין את הביטחון העצמי שלו על כל החיילים. הם אמרו, הלכנו אחריו בעיניים עצומות. ידענו שההחלטות שהוא מקבל, אלה הן החלטות הנכונות. עכשיו, בין לבין, כשהם עוברים מבית לבית, הוא יודע גם לעשות את האתנחתא של הכמה שניות, ולתת את המילות עידוד, וזה היה עם רגש עילאי. אחת התכונות שבאמת מאפיינת אותו, זאת האינטליגנציה הרגשית המאוד מאוד גבוהה שלו. אז הוא ידע גם לאסוף אותם ולתת את המילה החמה, ולהמשיך לתת להם את המוטיבציה כדי להמשיך למשימות הבאות. באחד הבתים שם היה נכה שסבל מניוון שרירים. אשתו לא הייתה אי אפשר היה להיכנס לבית, רק דרך החלון של הממ"ד. הוא היה על כיסא גלגלים חשמלי, שזה כמו מצע. פרוצדורה מאוד מורכבת כדי לשחרר ולהוציא אותה מהבית. האישה לא הייתה מוכנה לעזוב את הבית מבלי שבעלה איתה. החיילים אמרו לסגי, בואו נתקדם לבתים האחרים ואחר כך נחזור. סגי עמד על זה שהם מוציאים אותו מהבית. הוא נכנס דרך החלון, הוא פרץ את החלון והוא נכנס דרך החלון, ואז החיילים ממש לקחו את האיש הזה עם כיסא הגלגלים והוציאו אותו עד לרחוב שמשם אפשר היה לפנות אותו. ב-12 בלילה הם הגיעו לחלץ את המשפחה האחרונה. עכשיו, ממה שאני שומעת זה שכל השעות האלה שהם עברו שם, אלה היו שעות נוראיות. כי תוך כדי זה שנכנסים לבית ומנסים לחלץ את התושבים מתוך הבית, יש מלחמה מסביב, יש עלטה מוחלטת, יש יש רימונים שמתפוצצים, המחבלים יוצאים ממקום אחד ונכנסים ממקום אחר, ותוך כדי זה הם צריכים גם לשחרר את המשפחות. ב-12 בלילה הם מגיעים לבית של משפחה. עכשיו התושבים שם גם לא כל כך מאמינים לזה, שאומרים להם שמדובר בחיילים של צה"ל שבאו לעזור להם ולשחרר אותם. והאבא אריאל אומר, אנחנו לא פותחים. ואומר, רגע, שנייה. סגי אומר, אנחנו מצה"ל, אנחנו באנו לעזור. אז הוא אומר לסגי, איך אני אדע שאתם באמת חיילים של צה"ל? ואז סגי אומר לו, אני סגי גולן מהרצליה. אריאל, שהוא גר בבית הזה, אמר שזה היה רצף של מילים שבטוח מחבל לא היה חושב עליו. ואז הוא פתח את הדלת. הוא אומר שהם היו בממ"ד מ-6:30 בבוקר עם 2 ילדים קטנים, ילדה בת 4.5 וילד בן 11.
אני פגשתי את הילדה, ילדה סופר אנרגטית, שלא יושבת דקה אחת בשקט, אבל את כל השעות האלה היא עברה בדממה מוחלטת בממ"ד, כאשר המחבלים כל הזמן מתרוצצים להם, באים ונכנסים לתוך הבית, מנסים לחדור לתוך הממ"ד, לפתוח את הדלת ולהיכנס לממ"ד, והוא בשארית הכוחות שלו מחזיק את הדלת ומונע מהם להיכנס לממ"ד. ואז כשהוא פותח את הדלת והוא רואה את שגיא, הוא רואה את העיניים המחייכות שלו, את החיוך שלו, פתאום הפך מבן אדם חסר אונים לחלוטין לבן אדם שהרגיש שהוא חי פתאום. הוא אומר שהוא נתן לשגיא את הנשיקה שהוא חושב שגם אשתו לא קיבלה כזאת נשיקה. הוא לא יכול, הוא לא מצא דרך כדי להודות לו על מה שהם עשו. ואז שגיא והחיילים שאיתו מוציאים אותם החוצה. למעשה גם מכוניות, רכבים עצמם לא יכולים להיכנס ליד הבית, צריך להוביל אותם שם על הכביש הראשי שעוטף את השכונה. מנסים כמה שיותר לחשוף מהילדים את המראות. אתי, שומעת? אני יוצאת אותך לשנייה. יש לנו עוד משהו כמו 5 דקות. אוקיי. הלו? כן, שומעים. אוקיי. ואז אחר כך, עכשיו מה שקורה זה שכל השטח שם, כל השכונה מחולקת בין החטיבות השונות, בין הגדודים השונים, ואז ממש בבתים סמוכים אליהם יש את הכוח של השייטת, והם מקבלים הודעה שהייתה תקרית ויש פגועים, יש חיילים שנפגעו מהשייטת. והם צריכים... אז שגיא עם כמה חיילים והמג"ד יוצאים לכיוון של השייטת, כאשר שוב הכל שם, הכל מסביב ירי ועלטה מוחלטת. הם חושבים שהירי הוא של החיילים של השייטת, והם צועקים צה"ל צה"ל לא לירות, לוט"ר לא לירות. הירי ממשיך ואז המג"ד נפגע. הם פשוט מתקדמים כאילו זה עקב בצד אגודל, זה ממש מקום שאי אפשר כמעט להתנהל בו ולהתנייד בו. ואז חוזרים החיילים שהיו עם המג"ד והמג"ד לא חוזר, ואז שגיא הולך, קורא לכמה חיילים והם מצטרפים אליו במטרה להוציא את המג"ד ולעזור לסייע למג"ד. הם עדיין חושבים שהירי הוא מכיוון החיילים של השייטת, הם צועקים צה"ל צה"ל לא לירות, אבל מי שירה זה מחבל שהיה שם מעבר לגדר של החצר, ואז שגיא נורה ושם הוא מוצא את מותו. מה שאותי כל פעם מחזק ושאני חושבת על שגיא, שבאמת שמה שהניע אותו בחיים זה לעשות טוב לאחרים ולעזור לאחרים. ביום הזה הוא עשה את מה שהוא האמין בו בעצימות הכי גבוהה שאפשר לעשות, והוא מת מתוך ידיעה שהוא הולך לעזור למישהו אחר. וואו. וואו, קודם כל אתי, תודה רבה רבה, את רגשת אותנו פה מאוד. באמת, יש פה כל כך הרבה אנשים עומדים שקטים ודומעים. אז ממש תודה על השיתוף. היה מאוד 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 חשוב ועוצמתי פה במקום הזה שאנחנו נמצאים. ונתנאל עכשיו יקריא את הקדיש. נגיד אל מלא רחמים ואז קדיש. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, ממצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה.
במעלות קדושים טהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמת שגיא בן אתי וגלעד שהלך לעולמו בעבור ניתן צדקה בעד הזכרת נשמתו, בגן עדן תהיה מנוחתו, לכן בעל הרחמים יסתירהו וסתר כנפיו לעולמים. ויצרו בצרו חיים את נשמתו, אדוני נחלתו וינוח בשלום ומשכבו, ונאמר אמן. שיר למעלות עשה עיני להרים מאין יבוא עזרי, זה מעם אדוני עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך עלינו שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומרי ישראל, אדוני שומריך, אדוני הצילך ליד ימיניך, יומם השמש לא יכירך וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובריך מעתה ועד עולם. אמן. יתגדל ותודה שמי רבה. בעלמא דברה קירותי ועמיך מלכותי וצמח פורקנה ויקרא משיחי וחייכון ויומיכון וחתיכו בית ישראל בעגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלה ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה וריחו אליה אילן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה לאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה משמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומה וחמה, עושה שלום עלינו על כל ישראל ואמרו אמן.